שאתה בסדר? שאף אחד לא נותן לך מכה או משהו? אתה בסדר? אוי, אתה כל כך... אוי, הוא מלקק אותי. תראי? הוא מלקק אותי. בוס, הוא מלקק אותי? איזה חמוד. אבל גרבו זה לא הספיק לו. הוא מלקק אותי. נראה. מעניין למה. הוא רוצה לשתות חלב. פשוט נרדם, אה? תוך שנייה, אבל... איך הוא נהיה כאילו חולם. נכון. אני מפחדת לזוז. כן, הוא מזיז את הרגליים שאתה כאילו רץ. תראה! רוצה לעשות נוחה יותר נוחה. איזה חמוד! למה לא שיש לי ליד? אז מה נעשה?